בוקר טוב עולם, היום החתונה הגדולה של מוטי ותמר. יוצאים לדרך, יוצאים לעשות בלגן, נראה את כולם. אני בדרך לפגוש את מוטי בבית של שבי, משם אנחנו ניסע, נאכל איזה ארוחת בוקר מפנקת ויאללה בלגן, החתונה, וואו! יש לנו פה מישהו שמתרגש ברמות של קלה. אני אבל קלה, בובה, מה שאתה מוטי, ספר לנו איך ההרגשה ביום של החתונה. וואלה, אש על הגולש. כן, מה, הולכים עכשיו להסתפר? סליחה אדוני, יש לנו פה חתן היום, סליחה? איפה החתן? סליחה? אז אנחנו היום פה במסעדת פסטה פוקצ'יניוטו עם החתן התאומי מרדכי פרוס שמתחתן לנו היום. מוטי, ספר לנו מה עובר עליך. אמרו שאני מתחתן היום, איך ההרגשה? מה אתה מרגיש? אתה לחוץ? אתה מתרגש? אני מרגיש סחו בליי. כן? סליחה, פנו פה דרך לחתן, סליחה. לחיים, מתחילים את החגיגות. מוטי, סדר את העניבה, כמה פעמים צריך להגיד לך? כפרה, בובה. בוא נראה שנייה. שמאלה עוד. בוא'נה מוטי, הגבר יפה אחד, מוטי. אל תדבר, רק אני מדבר, אתה תחייך. מי זה הגבר היפה הזה, מי זה? בואנה הוא מסמיק. מוטי, תוריד גובה, מוטי. מי היה מאמין שאני אבוא עכשיו לחתונה שלי לפני דובלה. חדר חתן קלה, יום הולדת. לחיים. מקודשת.
חבר'ה, תראו את הבובה. מתוקה, זה הפפיון של בונסואר, זה השרליז שלנו. רגע, תראו אותה. מי פה אותי פפיון? אריאל, לא קשור. גם אני פפיון. יש לי שתי גלגלים, אבל הוא עם פדלים כזה. מה זה פדלים? אתה יודע, כמו אופניים. מה זה אופניים? אתה יודע, כמו בטריה. מה זה בטריה? אתה יודע, סוללה. סוללה, אתה יודע. חשמל. מה זה חשמל? אתה יודע, כמו סוללה. 48 מה זה סולרי? לא סולרי כמו טלפון. אתה יודע, סולרי כמו... יאללה. החתן ביקש סטורי, מה לא ניתן לו? החתן, תסתובב מסביב לכיכר, החתן. עכשיו תסתובב סביבה 7 סיבובים. כפרה, שים את הכרטיס, תלחץ 9. וראשון יהודו בחוץ על ירושלים כל סוזים רק לא עייפים בכלל. ערניים אפילו.